הסבר על התוכנה. אז בואו נראה. אז include liquid crystal, אז אני מכיל את הספרייה של ה-LCD. const אלה הגבוהים שלנו, RS הוא יהיה פין 6, enable פין 7, data 8, D5 לפין 9, D6 לפין 10, D7 לפין 11 וכו'. וזה ה-LCD, ככה אנחנו מחברים אותו. כלומר ה-RS, ה-reset יתחבר לפין 6, ה-enable לפין 7 וה-D4 לפין 8, ה-D5 לפין 9 וכו', לפי מה שכתוב כאן. יש לנו פה כמה משתנים שלמים. HI, תא זיכרון, שפה אנחנו נקלוט את הערך של המים בחלק הגבוה, high, low, אנחנו נקלוט את הערך של המים בערך הנמוך, זה תא זיכרון, שם ייכנס הנתון, ולתא טמפ ייכנס הנתון של הטמפרטורה של המים. void setup זה פעולה מתבצעת פעם אחת מפה עד פה, ובאזור של ה-void setup אנחנו גם מגדירים איך הארדואינו יעבוד. אז מה יש לנו? serial begin, אני מאפשר לו לעבוד עם המסך, תקשורת טורית, התדר עבודה 9600, ככה אני עובד עם המסך. אנחנו יכולים להדפיס על המסך של המחשב כל מיני נתונים שאנחנו רוצים לבדוק ולראות. LCD begin, ה-LCD שלנו זה 16 תווים ושתי שורות. פין מוד, את הפינים אנחנו מגדירים איך יהיו. אז פין 1, A1, הוא משמש לנו input, הוא קולט את המידע של הגובה של המים בתחתון, אז הוא יהיה input, הוא מספק לנו מידע. פין A3, הפין A3 הוא גם input, הוא מספק לנו את הגובה, את המצב של המים בחלק העליון, במד גובה עליון. A0, זה לפין הזה מחובר הנתון שנותן לנו את המתח על הנגד שהוא בטור לנגד של המד טמפרטורה של ה-RTC. פה ייכנס הערך של הטמפרטורה ל-A0. פין 13 output זה מפעיל לנו את הגוף חימום. פין 2 output ופין 4 output זה שני הלדים שלנו, אדום וירוק. 2 זה ירוק, 4 זה אדום. 12 ו3 הם output. אלה שני הפינים האלה מפעילים את המשאבת מים. אז אם זה 0 ו1 המשאבת מים תעבוד, 0 ו0 היא לא תעבוד. LCD set cursor, זה אני אומר איפה אני אדפיס על ה-LCD. אז אני אומר 0 זה בשורה 0, השורה הראשונה, ונתחיל מהתו הרביעי להדפיס. מה אני אדפיס? מה שכתוב כאן LCD print, אדפיס לי good day, זה מה שהוא ידפיס. דיגיטל רייט, אני נותן פקודה, אם אני נותן 1 לפין 13 הוא מקבל מתח, אני נותן לו 0 הוא לא מקבל מתח. אז לפין 13 שמחובר החימום אני נותן לו 1, כל זה לבדיקה, אני רוצה לראות שכל הרכיבים עובדים. לפין 13 לגוף חום אני נותן לו 1, ללד האדום, הירוק אני מפעיל, נותן לו 1, נותן לו מתח. לפין 4 שמחובר לו הלד האדום, אני נותן לו 1, שזה נותן לו מתח, הוא יעבוד. לפין 3 זה המשאבה, לפין 3 אני נותן 1 ול-12 0, אז ככה המשאבה תעבוד. אם נותן לשניהם 0 היא לא תעבוד, גם לשניהם 1 היא לא תעבוד, צריך שאחד יהיה ל1 1 ולשני יהיה 0. אחרי שהפעלתי את כל הדברים לראות שהכל עובד, עשיתי דיליי שנייה, שהייה של 2 שניות, ואחרי זה קיבלתי את הכל. קיבלתי את החימום, קיבלתי את הנורה הירוקה, הדלקתי את הנורה האדומה, 1 זה אדומה כמצב, ואת המשאבה קיבלתי 0-0, המשאבת מים לא עובדת. כל זה קורה פעם אחת, ולאחר מכן התוכנית מתחילה לרוץ, וזו תוכנית שחוזרת. ה-void loop זה לולאה שחוזרת מפה עד סוף התוכנית, זה לולאה שחוזרת על עצמה כל הזמן. אז שלב ראשון LCD set cursor, אז הולך לשורה לתו 4 משורה 0, הוא מדפיס good day. HI זה הערך של מד גובה העליון, אז אנחנו קוראים את הערך האנלוגי של A1, הוא יכנס ל-A1 מתחובר הערך של
מתח בחיישן העליון, מד מים של העליון, low זה המד מים התחתון, אז הוא קורא את הערך האנלוגי של המתח מ-A3, לשם זה מחובר, כמו שראינו בתרשים החשמלי, הטמפרטורה מתחברת ל-A0, זה גם ערך אנלוגי. עכשיו פה אנחנו הדפסנו על המסך כדי לדעת מה הערכים, serial print זה הדפסה על המסך. אז voltage high is המתח בערך הגבוה הוא, זה מה שהוא מדפיס מה שיש בין המרכאות, אחר כך אני אומר לו תדפיס print line, זה להדפיס ולרדת שורה, את הערך של מה שיש בתא זיכרון, HI, ב-HI מה יש? הערך של המד מתח העליון, מד מים, כן, העליון. אחר כך הדפיס לי על המסך, הוא ירד שורה והדפיס לי print, הדפיס לי voltage שלו, המתח בחלק הנמוך של המד מתח הוא, ידפיס לי אחר כך את מה שיש בתא זיכרון low, שזה הערך של המים במפלס התחתון, ופרינט לן זה יורד שורה והדפסה הבאה תהיה בשורה חדשה. אותו דבר וולטאג' של הטמפרטורה, הערך של הטמפרטורה, אנחנו ראינו שכדי לקבל את הטמפרטורה זה הערך שאנחנו מודדים חלקי 24, אז אנחנו מדפיסים את מה שהוא קיבל בטמפ חלקי 24, זה יהיה הערך של המתח, שזה נדפס על המסך. עכשיו אנחנו מתחילים לעבוד, בודקים אם הטמפרטורה, כלומר הטמפרטורה קטנה מ-22, שהטמפ חלקי 24 זה הטמפרטורה, אם היא קטנה מ-22 זה אומר שהמים קרים ולכן צריך להפעיל את החימום. אז לפין 13 אנחנו נותנים לו 1, נותנים לו מתח וזה מפעיל את החימום. ואז את הלד הירוק אנחנו מקבים 2, נותנים לו 0, וללד 4 שזה הלד האדום מדליקים 1, מדליקים את הלד האדום, כלומר המים קרים, כרגע לא משתמשים במים, ואני גם מדפיס הודעה LCD set, קורסור בתו 4 שורה 0, מה אני מדפיס? LCD print, please wait, נא להמתין עד שהמים יתחממו, כי פה אני מפעיל את החימום של המים. עכשיו אם המים חמים, if הטמפרטורה היא גדולה מ-24, זה הערך שאנחנו נתנו, יכולנו לתת ערכים אחרים, אז מה יעשה? אז את הגוף חימום שמחובר לפין 13 אנחנו נותנים לו 0, לא נותנים לו מתח, הגוף חימום יפסיק לעבוד. עכשיו עוד נתון, אנחנו בודקים אם הטמפרטורה גדולה מ-24 וגם low, הערך הנמוך הוא גדול מ-100, כלומר המים עדיין לא נגמרו במכל, אז המכל עדיין אפשר להשתמש, אז אני מדליק את הלד הירוק. פין 2 שהלד הירוק מחובר, אני נותן לו 1 מתח, ולפין האדום אני נותן 0, שלא ידלק, שלא ידלק הפין האדום. אבל אם הטמפרטורה קטנה מ-22 מעלות, או, נקודה הזאת זה או המתח קטן מ-100, המים, הערך הנמוך קטן מ-100, כלומר או שהטמפרטורה נמוכה, או שהמים הנמוכים, כלומר אין מים, התרוקן המים, במקרה כזה מה אני עושה? אני מדליק שוב, מקבל את הלד הירוק, מדליק את הלד האדום, ומדפיס please wait, נא להמתין. עכשיו, מה אנחנו עושים? אחרי שבודקים, אנחנו בודקים, מחליטים מה לעשות. אם זה קטן מ-100, if low קטן מ-100, כלומר הערך התחתון של המד התחתון הוא קטן מ-100, זה אומר שהמכל מתרוקן, מה אני צריך לעשות? צריך להפעיל את המשאבה. אז שוב אני מדפיס set קרוסר ב-4 please wait, נא להמתין, למשאבה שמחוברת בין פין 3 ל-12, ב-3 אני נותן 1, ב-12 0, אני מפעיל את המשאבה והמשאבה מתחילה לעבוד. עד מתי היא תעבוד? בואו נראה עד מתי. while HI קטן מ-100, כל עוד HI, הערך העליון של המד גובה המים לא הגיע ל-100, כלומר כל עוד המים לא הגיעו למעלה, מה יקרה? הוא מודד כל הזמן את הערך של העליון נכנס ל-HI וחוזר, ימשיך עלולה כל הזמן הזאת להסתובב, בינתיים כל הזמן הזה המשאבה עובדת, כן? והיא תעבוד עד ברגע ש-HI ימדוד שהוא יהיה גדול מ-100, זה אומר שהמים הגיעו למעלה, אז הוא יוצא מהלולאה הזאת,
ואז הוא ידליק את הלד הירוק, הנה ב-2 מחובר הירוק, ב-4 האדום קיבע אותו, את המשאבה, הוא מקבל 7, המשאבה מחוברת בין 12 ל-13, לשניהם הוא נותן 0, וככה אני מקבל את המשאבה. עד כאן התוכנית החשמלית, התוכנה של הפרויקט.